אז מי מנצח ומי מפסיד במלחמת רוסיה-אוקראינה? יש כל מיני הגדרות לניצחון. הניצחון בנקודות בלבד שניצחו מדינות ההסכמה במלחמת העולם הראשונה, הוא שפתח את הפתח לסבב השני והנורא מכל, כלומר למלחמת העולם השנייה. בעלות הברית הבינו אז שהם חייבים להגדיר את הניצחון באופן כזה שלא יותיר אצל גרמניה ויפן שמץ של ספק וחשק לסיבוב נוסף. ההגדרה שאימצו כתוצאה מכך הייתה כניעה ללא תנאי, unconditional surrender, ואם לשפוט על פי פרק הזמן שחלף מאז הניצחון המוחלט על הנאצים והיפנים, אפשר לומר שזה הצליח. גרמניה ויפן הפכו מאז למדינות של שלום, לפחות עד עכשיו. נחזור לסיפור האוקראיני. ברור שכניעה ללא תנאי אינה הגדרת הניצחון במקרה שלנו. פוטין גם מקפיד שלא לכנות את המערכה שנכנס לתוכה בשם מלחמה, אלא סוג של מבצע, כלומר הוא משאיר לעצמו גמישות לגבי הגדרת המטרות וכנגזרת מהן את מידת ההצלחה. אבל ברור לכל שפוטין לא היה מתנגד לכניעה ללא תנאי של אוקראינה ולהצבת ממשלת בובות במקום זלנסקי. מצד שני, המלחמה הרי מתנהלת על אדמת אוקראינה, ערים שלמות נכבשו וחרבו, רוסיה היא שמכתיבה את גובה הלהבות וקצב ההתקדמות, המחיר שמשלמת אוקראינה נורא, והשאלה חוזרת, מי כאן המנצח ומי כאן המפסיד? מי ניצח במלחמת יום כיפור? כל מומחה צבאי של ממש יאמר לכם שמבחינה צבאית טהורה היה זה הניצחון הגדול ביותר בתולדותיה של ישראל. עם מצב של תבוסה קשה ונחיתות מספרית חסרת תקדים בשתי החזיתות, הצליחה ישראל להפוך לאחר מתקפת השמיני באוקטובר הכושלת את הקערה על פיה, ולעבור ממגננה להתקפה, ולחצות את תעלת סואץ, ולחתר את הארמיה השלישית בדרום, וגם להגיע לטווח תותחים מדמשק בצפון. בקיצור, להוריד על ברכיהם את תוקפיה ממצב לחלוטין בלתי אפשרי. אבל עד היום, במצרים חוגגים את הניצחון הגדול, ואילו בישראל זוכרים את המלחמה ההיא כתבוסה. מסתבר שהגדרת הניצחון אינה רק נגזרת של התוצאה הצבאית, אלא של שילוב של התוצאה בשטח ומצב התודעה של שני הצדדים בסיום המלחמה. על פי הפרמטר הזה, כלומר מצב התודעה, נראה שאוקראינה, למרות ההפסדים והמחירים הטקטיים הקשים שהיא סופגת, נכון לרגע זה לפחות, היא המנצחת. התודעה היא נגזרת של הציפיות. כולנו חשבנו שפוטין כובש את אוקראינה בחמש דקות, וזה ממש לא מה שקרה. אבל המלחמה עוד לא הסתיימה, ולפוטין, כך נראה, יש את אורך הרוח כדי לקטוש עוד ועוד את האוקראינים ולהכתיב את תנאי סיומה. ביני לבין עצמי חשבתי שככל הנראה, הניצחון יימדד בשאלה האם עוד מדינות יבקשו להצטרף לנאטו. פוטין הרי יצא למלחמה בשביל כוונתה של אוקראינה להצטרף, ונראה שזה כבר לא הולך לקרות. זלנסקי עבודה בזה, ולכן למרות הכל חשבתי שפוטין הוא המנצח. אלא אז הגיעה ידיעה שעבורי הייתה שוברת שוויון של ממש. פינלנד הודיעה על כוונתה להצטרף עכשיו לנאטו. המשמעות של עצם ההשתעשעות הפינלנדית הפומבית ברעיון הזה היא הפסד מוחץ לפוטין. לא רק שלא השיג את מטרתו, אלא שמעגל המדינות המצטרפות לנאטו מתרחב, כלומר ההרתעה שביקש לייצר ולהרחיב רק מצטמצמת. וכשזה מצטרף למחירים הכלכליים הקשים ולחוסר השקט הפנימי שעשוי להיגרם כתוצאה מכך ברוסיה פנימה, אז המשמעות היא בהחלט הפסד לפוטין. הבעיה היא שפוטין לא טיפש, אני לא מאמין שהוא ירשה לעצמו מצב שכזה, וזהו מצב מאוד מסוכן שעלול לדחוק את רוסיה לשימוש בנשק יום הדין שלה. כאן, בסף השימוש בנשק גרעיני, יש לה לרוסיה יתרון גדול בשל עצם היותה מדינת יבשת לא דמוקרטית עם עומק יבשתי עצום. פוטין יכול להרשות לעצמו מחירים שהמערב לא מעלה על דעתו לשלם. לכן כל כך הפתיע אותי הצעד של פינלנד, צעד שמתואם היטב עם המערב. נראה שהעולם כולו מהלך כיום על שפת המצוק. נתפלל שכמו במלחמת העולם השנייה, ישמור אבינו שבשמיים את עמו היושב בציון, הרחק מהתהום הנפערת עכשיו לפתחם של העמים.